כאן הישג של אומנית ישראלית, אילנה רביב, שהצליחה להציג בארמון בסן פטרבורג, בארמון שאני חושבת שעד כמה שידוע לנו, היא הראשונה, אומנית ישראלית ראשונה, שמציגה בארמון הזה, ארמון מיכאילובסקי, וכאן הכותרת, וזאת היא בעצמה האומנית. היא למדה בניו יורק. והציגה בהרבה מקומות, בהרבה תערוכות משותפות עם כל מיני אומנים כמו נוקס מרטין וראושנברג, ויש בסגנון שלה משהו מעניין, היא מושפעת כנראה מכל מיני ציירים אימפרסיוניסטים, אבל נוסף לצבעים הנפלאים שיש לה, מושפעת גם משגל כמובן, בצבעים המיוחדים שיש לה והצבעוניים כל כך, יש משהו עצוב, משהו אפל אולי מעט, משהו שמראה על יסורים, על איזשהו כאב. ההצלחה הייתה עצומה, זה 75 ציורים, תערוכה מאוד מאוד מקיפה, ועכשיו שתסתיים התערוכה יועברו כל הציורים האלה לארץ, ואני מקווה שנוכל...